חדשות הלילה מתחילות. בריחות בצפון, חייל בצבא סוריה נהרג בתקיפת מלט ישראלי, ככל הנראה מדובר בחיסול ממוקד. הדס קליין מעידה בתיק 1000, נתניהו ידע על הדרישות של אשתו לקבל מתנות יקרות מארנון מילצ'ן וג'יימס פאקיום. הפרלמנט הבריטי נגד ג'ונסון, האם ראש ממשלת בריטניה ייאלץ להתפטר בימים הקרובים? The job of a prime minister in difficult circumstances when he's been handed a colossal mandate is to keep going. זה לא נגמר עד שזה נגמר. הקורונה עדיין כאן. במשרד הבריאות שוקלים להחזיר את המסכות בחללים הסגורים. פרופסור נדב דודוביץ' באולפן. וגם במערב פלורידה התושבים נכנסו לסגר, הכל בגלל החילזון האפריקני הענקי הזה. These are bad news, Russell. והיה טוב לכם ולכן פותחים הלילה עם כותרת ביטחונית שמאומתת בינתיים רק בכלי תקשורת סוריים. צהל חיסל חייל סורי והכוחות שפועלים לצד צבא אסד, שלפי הערכה תכנן לבצע פיגוע בגזרת הגולן. עמרי חיים, כתבנו לענייני ערבים, לילה טוב. כן, לילה טוב יאיר. ערוץ אל-מיאדין הלבנוני מדווח הערב כי ישראל ביצעה חיסול בדרום סוריה באזור קונטרה, לא הרחק מהגבול עם ישראל. החיסול הזה לכאורה מתבצע באמצעות כלי טייס בלתי מאויש. אנחנו מבינים שהיעד של ישראל באירוע הזה הוא פריד מוסטפה, בן 46, תושב הכפר אל-חדר. נכתב כי הוא משתייך לכוחות התומכים במשטר אסד, ככל הנראה הכוונה למיליציות כאלה ואחרות שפועלות בדרום סוריה, ובעוד שאין הרבה פרטים נוספים סביב זהותו של האדם הזה, אפשר לומר שישראל, כך על פי פרסומים זרים, פועלת לא בפעם הראשונה באזור הזה נגד ניסיונות של איראן ושלוחותיה, גם של חיזבאללה, להתבסס באזור הגבול עם ישראל. נראה אם כן שהאירוע הזה, החיסול הזה לכאורה באמצעות הכתב"ם הישראלי שדווח עליו הערב בתקשורת הערבית, התבצע במסגרת אותה מלחמה של ישראל בניסיונות של איראן ושלוחותיה להתבסס בדרום סוריה. תודה רבה, עמרי חיים. ובמסגרת המלחמה של ישראל בחיזבאללה, ביום שבת פורסם, כזכור, שצהל ירד 3 מזלטים ששוגרו לכיוון אסדת הגז קריש, ליד הגבול הטריטוריאלי בין ישראל ללבנון, הגבול הימי. היום נחשף שזו לא הפעם הראשונה שזה קרה. מתברר שגם בשבוע שעבר צהל ירד מזלט ששיגר חיזבאללה לכיוון האסדה. זה רק לא פורסם. בצהל הסבירו שזה היה בגלל שיקולים מבצעיים. וזה מפורסם היום לראשונה על ידי הכתב הצבאי שלנו כאן, איתי בלומנטל. איתי מספר שכלי הטייס היה במעקב של יחידות הבקרה האוויריות של חיל האוויר, והוא יורט בשטח לבנון. עוד כותרת שמגיעה הלילה ממקורות זרים, כלי תקשורת באיראן מדווחים כי משמרות המהפכה עצרו וגירשו את סגן השגריר הבריטי גיילס וויטאקר בגלל חשד לריגול. נגיד כבר עכשיו שממשרד החוץ הבריטי נמסר שמדובר בדיווח שקרי. אבל לפי הסיפור שהאיראנים מספרים, נעצרו לכאורה עוד 3 אזרחים, זוגתו של פקיד בשגרירות האוסטרית בטהרן, ושני פרופסורים מפולין שמתמחים במדעי הקרקע, כי לפי הדיווח הם חשודים באיסוף של דגימות קרקע באזור שמשמש את משמרות המהפכה לאימונים בשיגור טילים. הטלוויזיה האיראנית גם פרסמה את תמונות הדרכונים של הארבעה, ויש גם נקודה ישראלית. לפי איראן, ישראל שלחה את האזרחים האלה כדי לגנוב מידע על תוכנית הגרעין שלה מהרפובליקה האסלאמית כמובן. היום נמשך בבית המשפט בירושלים שלב עדותה של הדס קליין, מי שהייתה ועדיין העוזרת האישית של המיליארדרים ארנון מילצ'ן וג'יימס פאקר, ונחשבת לעדה מרכזית בתיק 1000, תיק המתנות. אחרי שאתמול היא סיפרה באילו מתנות מדובר, סיגרים, שמפניות, תכשיטים, היום הכותרת שיצאה מבית המשפט היא של עניין אחר. האם נתניהו בכלל ידע שכל זה קורה? כי נזכיר, לא שר נתניהו עומדת כאן לדין. הנה קטע מהעדות בקולה של כתבת המשפט שלנו כאן, שלי טפיירו. התובע, נתניהו ידע על השמפניות שביקשה רעייתו, קליין משיבה, באחת הפעמים באחוזה של מילצ'ן בבית ינאי, נתניהו עצמו דיבר עם נהג כדי שיעמיסו את השמפניות והסיגרים לרכב. אני לא אומרת שהוא הכניס את העיניים לתא המטען של הרכב, אבל זה היה חשוף ופתוח. יונתן הנהג היה מוזג לשר הקוס עם שמפניה בדרך. בקיסריה היו ארגזים של שמפניות. נזכיר, תיק 1000 הוא לא תיק שוחד, נתניהו מואשם בו במרמה והפרת אמונים, אבל עם זאת, לפי העדות של קליין היום, נתניהו התערב לטובת מילצ'ן אפילו בדרגים הבכירים ביותר בארצות הברית. כלומר, לכאורה, מילצ'ן קיבל משהו בתמורה לכל הטוב הזה שהוא הרעיף על בנימין ושרה נתניהו.
נתניהו התקשר אליי באמצע הלילה ואמר, למה ארנון דואג כל כך? זה יטופל. מילצ'ן ביקש מנתניהו שיכיר בינו ובין ג'ון קרי. יום אחד קרי התקשר אליי, קישרתי לארנון והם התיידדו. ארנון קיבל את הוויזה המיוחלת לעשר שנים. מכאן למדינה אחרת עם סטנדרטים פוליטיים גבוהים יותר כנראה. בשעות האחרונות קולות עיקשים של התפרקות מגיעים מכיוון ממשלת בריטניה. מאמש התפטרו שם 38 שרים וחברים בממשלה של בוריס ג'ונסון, במחאה על חוסר האמון שהם חשים כלפיו. הנה. This week again, we have reason to question the truth and integrity of what we've all been told. And at some point, we have to conclude that enough is enough. Yeah. I believe that point is now. טוב, עכשיו נסביר. השבוע מינה ג'ונסון לתפקיד סגן יושב ראש הקואליציה שלו, אדם בשם קריס פינצ'ר, שבעבר רוגשה נגדו תלונה על התנהגות מינית בלתי הולמת. כשזה התגלה, ג'ונסון טען שלא היה לו מושג מהאשמות האלה, וככה גם טענו מקורביו בדאונינג 10. עד פה הכל בסדר, הוא לא ידע. אלא שאז התברר שהוא דווקא כן ידע, ואפילו הודכן על כך מראש באופן אישי. ג'ונסון שינה את הגרסה, הוא טען שהוא שכח וגם התנצל, אבל מאוד יכול להיות שזה כבר מאוחר מדי. Boris has got to go. His character, I think, has shone through. He's hours now, we're counting the hours, so let's see. לפי דיווחים בממלכה, הנהלת העשייה השמרנית שאליה משתייך ג'ונסון כמובן שינתה את החוקה, כך שתתאפשר הצבעת אי אמון נוספת נגדו אחרי שאחת הוא כבר שרד אותה כזכור, לא מזמן. ברשת סקיי ניוז דווח כי קבוצת שרים בכירים תיפגש הלילה עם ג'ונסון ותמליץ לו להתפטר. הוא מצידו אומר שאין לו שום כוונה לעשות את זה. כן. ובזמן שכל זה קורה, הקורונה ירדה קצת מתחת לרדאר, לא? כן, וזה לא כל כך מפתיע, כי העולם שם אותה בצד, אבל זה ממש לא מוצדק, כי היא נמצאת כאן והיא במגמת עלייה. ביומיים האחרונים הותרו בין 12 ל-13 אלף מאומתים חדשים, הנתונים הגבוהים ביותר בגל הנוכחי, והיום מגיעים הדברים האלו של הפרויקטור סלמן זרקא. הנגיף הזה, המוטציה הזאת, היא מדבקת יותר, היא מדבקת מאוד. שלום פרופסור נדב דודוביץ', מנהל בית הספר לבריאות הציבור באוניברסיטת בן גוריון בנגב. שלום לך, לילה טוב. לילה טוב, יאיר. כמו שאמרת, אכן הקורונה כאן היא לא עזבה אותנו. יש בוודאי עייפות קורונה, אבל מי שעוקב בשבועות האחרונים, כולל מה שקורה בביוב, לא כל כך מופתע. גם על פי מודלים שונים, אנחנו ידענו שנגיע למצב הזה. אני לא חושב שצריך להיכנס להיסטריה או לקחת את המטוטלת לצד השני, אבל אנחנו חייבים להבין שכל המערכים שפעלו בקורונה צריכים לחזק אותם, החל מנושאי המעבדה, בדיקות, כולל בדיקות PCR של אנשים שחוזרים מחול שכדאי שיעשו אותם, בוודאי אלה שחוזרים מהודו ודרום אפריקה, ששם יש אותו וריאנט שפרופסור זרקא הזכיר, ועד כדי חיזוק המערכות, בעיקר בקהילה. המון המון מטופלים היום נמצאים בקהילה, מקבלים גם את הפקסלוביד, וזה המזל שלנו, כי זה גם חוסם... את המים מקבלים? את התרופה הזאת שיודעת... את התרופה. אוקיי. ואנחנו מתחילים לראות את העומס הגדל בבתי החולים גם. אז יכול להיות שאנחנו אולי, לא צריך להיכנס לפאניקה כמו שאתה אומר, אבל אולי כן מתקרבים לנקודה שבה אנחנו נצטרך להחיות את הגבלות הקורונה במידה כזאת או אחרת? אני חושב שהדבר המרכזי שעומד על הפרק זה נושא של המסכות. קודם כל, כל מי ששומע כאן, אני מאוד מאוד ממליץ במקומות צפופים לשים מסכות, גם אם עדיין זה לא משהו שהוא חובה. מאוד יכול להיות שזה יחזור בצורה כזאת או אחרת. אנחנו... עשינו זה גם דיונים פה בארץ, גם באיגוד האירופי של בתי ספר לבריאות הציבור, הוצאנו נייר עמדה בנושא הזה, אבל יאיר, אותי יותר מטריד גם הנושא של המוכנות לחורף. אנחנו לא נעשה את אותו ניטור כמו שעשינו בעבר, אבל בדומה למחלות נשימה אחרות, צריך לראות, ויש מדינות שכבר התחילו בזה, כמו אנגליה ומדינות אחרות, לעשות ניטור של מדגמים. מי שבא מחול. לא רק מי שבא מחול, גם במדגמים של מרפאות בקהילה. הנושא של הביוב הזכרתי מקודם הוא מאוד מאוד חשוב, וראינו בעצם את ההקדמה של העלייה כבר לפני מספר שבועות. וצריך לזכור שוב שאנשים שהם בסיכון גבוה, אנשים על גיל 60, אנשים עם מחלות,
כרוניות, מי שלא עשה את החיסון השלישי והרביעי ללכת ולעשות אותו, יש עכשיו גם אפשרות לחסן ילדים, כולל מגיל חצי שנה. אז תכף באמת אני נדבר לא על זה, להכריח, אבל כדאי כן. לעשות את זה. אבל אם אתה מזכיר באמת חיסון לאנשים מבוגרים, עד כמה העובדה שרבים בציבור כן מחוסנים, עד כמה זה מונע ממספר החולים הקשים לטפס? אנחנו עומדים נדמה לי על כמעט 360 חולים קשים. כמה עשרות מונשמים. העובדה שאנחנו מחוסנים, שהציבור הוא סך הכל מחוסן, זה מונע את ההידרדרות המספרית הזאת? ללא ספק העובדה שבסך הכל אנשים, במיוחד מעל גיל 60, גם מעל גיל 50, אנשים עם מחלות כרוניות בישראל בסך הכל מחוסנים באופן טוב, זה הגיים צ'יינג'ר, ללא ספק, אבל אנחנו היינו יותר מדי אדישים בחודשים האחרונים, אני חושב שצריך לעשות עכשיו יותר מאמצים, בדגש על קבוצות הסיכון, ובכלל, להשקיע הרבה יותר דובר בזמנו על חוק עידוד התחסנות. כן. הסברה זה דבר חשוב. אז אני מניח שכל מי שמתלבט תוהה מבין 400 החולים קשים, קצת פחות, כמה מהם מחוסנים? האם אפשר לומר שרוב החולים הקשים לא התחסנו ובגלל זה הם הגיעו למצב הזה? הדרך האחרונה לעשות את זה, ומשרד הבריאות מפרסם, זה בעצם להשוות את שיעור החולים, החולים קשה במיוחד, בקרב מחוסנים ובקרב לא מחוסנים, ואם אנחנו לוקחים את אלה שמעל גיל 60, כן. אנחנו רואים שאלה שהם לא מחוסנים, יש להם סיכון של פי 3 עד פי 4. רואים את זה בוודאות, באופן מובהק. כן. כן, מה לגבי אז חיסון, הדבר הזה חשוב. כן, מה לגבי חיסון פעוטות? עכשיו יש המלצה רשמית לחסן מגיל חצי שנה עד 5. ונשאלת השאלה בעצם למה, כי הם הרי מקבלים את המחלה הזאת בקלי קלות, ככה מקובל לומר. הם אמנם מקבלים את זה הרבה יותר בקלות מהאוכלוסייה המבוגרת וזאת שבסיכון, אבל בהחלט ראינו במדינות שונות, כולל בישראל, כן מצבים שילדים שיכולים לחלות קשה, זה יותר נדיר. יש את הנושא של הלונג קוביד שעדיין אנחנו צריכים להמשיך ולעקוב אחריו, ותמיד בחיסון אנחנו בעצם בודקים את החלק של מה הסיכון ולקחת החיסון, והסיכון פה נמוך ביותר, לבין ההיבט של התועלת, ועדיין התועלת גוברת. אבל זה לא רק חיסונים, זה כל הנושא של מסכות שהזכרנו, זה לא ללכת חולים לעבודה, כן להיבדק, יש אנשים שהפסיקו להיבדק. אחריות אישית, כן, זה הדבר החשוב העיקרי. אחריות אישית, כן. וגם לזכור שאנחנו נשאר עם זה עם הלונג קוביד. אנחנו צריכים ללמוד לחיות בנורמלי החדש. אני חייב לומר לך, יאיר, אני בא פה לדבר על הקורונה, אני כמובן עוסק לפני הקורונה וגם הרבה דברים אחרים. אנחנו מחר הולכים להציג עשרות יוזמות במסגרת פורום האקלים של נשיא המדינה בכנס השנתי של אגודה הישראלית לאקולוגיה. למה אני מזכיר את זה? כי זה בעיניי מאוד דומה. הרבה מאמצים שעשינו בקורונה של הנגשת מידע ושל בחינת דברים שאפשר לעשות וחיזוק המערכת, הם ישמשו אותנו גם לטובת משבר האקלים שנמצא בעצם כבר כאן. וחיזוק מערך בריאות הציבור הוא חשוב בהרבה מאוד תחומים. פרופסור נדב דודוביץ', תודה רבה. לילה טוב. תודה, הרבה בריאות. עכשיו הפסקה קצרה, וכשנחזור נבין למה תושבי פלורידה נכנסו השבוע לסגר, לא בגלל מה שדיברנו עליו עכשיו, לא בגלל מה שאתם חושבים. לא, מיד חוזרים. את יודעת מי זה שאני שעובד אצלי, נכון? כן, בטח. הוא לא בעסק מאתמול בלילה. אף אחד לא מוצא אותו. משהו לא בסדר. שמע, יש איזה חייל של הבוקמנים שנהדר מאתמול. אני בכלל במצב שהתעסק עם זה. אני חושב שזה השוטרים. אתה יודע משהו על זה? אני אמין, כל הכפר שם בסיר לחץ. קורה דברים מוזרים בזמן האחרון. השוטרים האלה. זה הם ירובך? מנאייק, מחר, אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. נכי צהל ומבקשי הכרה, לאורך שנים נתתם מעצמכם. עכשיו, אנחנו כאן למענכם. במסגרת רפורמת נפש אחת, קידמנו שירותים חשובים לרווחתכם. יעלנו את תהליך ההכרה, ועדות רפואיות הועברו לבתי חולים שיקומיים. שינינו את מבחני ההכנסה לטובתכם. הקמנו מערך סיוע והכנה לוועדות למבקשי הכרה חינם, והרחבנו את הטיפולים למתמודדים עם פוסט-טראומה ולבני משפחותיהם. היכנסו לאתר אגף השיקום במשרד הביטחון וממשו את זכויותיכם. עכשיו בלוטו 25 מיליון שקלים, ובדה בלוטו עד 50 מיליון שקלים. כשמדובר באלימות, הדרך היא לא לעמוד מהצד, אלא להתערב. לעשות מעשה. הורים, ילדים לא ממהרים לשתף כשרה להם. דברו איתם. שרק תחייכו כל החיים, תמיד נעיר את הדרך. גם ב-1-800-799-799.
בחופש הגדול באים בטוב, לא מרימים ידיים. בשולי חגיגות העצמאות של טוניסיה שצוינו אתמול, היא חגגה אגב 60, הגיעה התמונה הזו, לחיצת יד בין יושב ראש הרשות הפלסטינית אבו מאזן ומנהיג חמאס איסמעיל הנייה, אויבים מרים בדרך כלל ששמו את חילוקי הדעות בצד, בחסות המצלמה ולא פחות מזה בחסות נשיא אלג'יר, עבד אל מג'יד טבון. נורית יוחנן, כתבת הפלסטינים שלנו, לילה טוב. לילה טוב. לא צריך להתרגש יותר מדי מלחיצת היד הזאת, נכון? לא. כל אחד יש לו את סיבותיו שלו להגיע לחיצת היד הזו. מנהיג חמאס איסמעיל הנייה רוצה להוכיח שגם הוא בעצם שווה, מגיע לפגישה הזו כמנהיג פלסטיני. אבו מאזן, אולי לפני ביקור ביידן, רוצה להראות שיש לו עוד שותפים, עוד אופציות, חוץ מלהתקרב לארצות הברית. אבל בכל אופן, אין פה איזושהי פריצת דרך, אין התקדמות בשנים האחרונות בפיוס הפנים פלסטיני. דווקא לחיצת היד הזו מוכיחה, גם ההזמנה של אלג'יר מוכיחה שיש פה שני ראשים כבר, וגם העולם הערבי התרגל, וגם אלג'יריה התרגלה, שיש שני ראשים למנהיגות הפלסטינית, ויש גם בעזה וגם בגדה, ביהודה ושומרון. ככה שהלחיצת היד הזו היא אולי הפוכה מפיוס, היא איזושהי המשך המחלוקת בתוך הפלסטינים. המשך ההצגה. וסיפור שאת מביאה לנו היום ממחיש עד כמה מדובר באמת בשני ראשים שלא מסתדרים ביניהם. נכון, וזה מגיע מסיפור שנראה יחסית קטן. סרטון ברשת של ילד בן 13 מרצועת עזה, מוחמד חג'אזי, חולה בסרטן, שבעצם כבר ברצועת עזה, כשהוא חוזר מניסיון לקבל טיפול ביהודה ושומרון בשטחי הרשות הפלסטינית, מסביר איך בית חולים פלסטיני פשוט סירב לקבל אותו לטיפול רפואי. ככה זה נראה בסרטון. وصلنا مستشفى تعبانين ومالوقين وانا كنت تعبان وامي حملانه بيقول لهم امي ادينا علاج وبيت ولد تعبان مش راضين يدونا علاج حكى لنا خلاص روحوا على غزه اجى عندنا اجى الجيش مرضنا وطعمانا انا كنت غايب عن الوعي صحصحت ادوني علاج وعملونا معامله كويسه. יש אבל חסות שלטונית מסוימת של הרשות על רצועת עזה מבחינה אזרחית, אמורה להיות כזו. זה בדיוק הדבר. זאת אומרת, הסרטון הקטן הזה, הסיפור הקטן הזה על באמת ילד שמנסה לקבל טיפול רפואי ומסורב, בעצם חושף את כל המנגנון שישראלים אולי פחות מוכרים, נחשפים אליו. איך עזתים מקבלים טיפול רפואי? כיוון שברצועת עזה אין טיפולים מתקדמים לסרטן וטיפולים לכל מיני מחלות כרוניות, והרבה פעמים הם צריכים לצאת לבתי חולים אחרים. זה אומר 99% מהמקרים בתי חולים פלסטינים בשטחי הרשות או במזרח ירושלים, ואתה צריך קודם כל בשביל לצאת מעזה גם אישור מול ישראל, זאת אומרת גם התנהלות מול ישראל, וגם לא פחות חשוב מזה שהרשות פשוט תסכים לממן לך את הטיפול הזה, כיוון שאין קופת חולים, פשוט ההחלטה של הרשות, יש מחלקה אחת, זה נקרא את החוילת, מנגנון העברות, להחליט אם באמת אתה יכול לקבל את הטיפול הזה. ומה שקרה פה, לכאורה קיבל הזמנה מבית חולים בשכם, בית חולים אל-ג'אח, אבל הגיע ובית החולים אמר, אנחנו לא מקבלים. למה? ככל הנראה, ככה המשפחה אומרת, הסיבה היא כספית, הם מסרבים לקבל טיפולים, גם היו מקרים בעבר, כיוון שכבר יש להם חובות, לרשות הפלסטינית כבר יש חובות לבתי החולים האלו, והם אומרים, כל עוד אנחנו לא נקבל את הכסף, אנחנו לא נקבל עוד חולים בהקפה, לא נקבל עוד חולים כשמובטח לנו תשלום אחר כך. גם כשמדובר בילד קטן. וגם כשמדובר בילדים כאלו, בית החולים, צריך לומר, ניסה להסביר שבמקרה הזה מדובר במשהו אחר, בכך שכבר אין להם את הטיפול המתאים בשבילו. זה לא עזר, גם לא למגיבים, גם לא ל-100,000 הצפיות שהסרטון הזה כבר קיבל רק בפייסבוק, גם פורסם במקומות אחרים. אבל זה לא המקרה היחיד, והיו מקרים קשים יותר וטרגיים יותר רק בשנה האחרונה. שני נערים, בעצם במקרים די דומים, שניהם חולי סרטן מעזה, שנפטרו זמן קצר אחרי שבתי חולים פלסטינים סרבו לתת להם טיפול. אחד מהם לואי טוויל ממש כשחזר לעזה, ואחד ממש בפתח בית החולים, סלים אנוואטי, אחרי שבמשך כמה ימים, אפילו כבר כמה שבועות, משפחתו, דודו שליווה אותו, ניסה לחפש בית חולים שיסכים לקבל אותו, שיסכים לטפל בו למרות שאין כסף מהרשות, לא סירבו כולם, והוא פשוט הידרדר מצבו, והוא נפטר בפתח אחד מבתי החולים. אנחנו שוחחנו באמת לפני כמה חודשים עם דודו, הנה מה שהוא סיפר לנו אז. مدير مستشفى النجاح هذا المفروض ينحبس. مدير مستشفى النجاح ومدير مجمع فلسطين الطبي هدول هم المخربين. ليش؟ وين الإنسانية؟ مشو يخول لتيت يد شيتين يد لكل أدم. شلو يقول؟ لا يقول زي عربي زي فلسطيني زي إسرائيلي. أنا أمر بسخة كل زي بن أدم.
בעברית. נורית יוחנן, כתבתנו לענייני פלסטינים. תודה רבה, לילה טוב. תודה, לילה טוב. עכשיו לתחזית מזג האוויר. הנה התשקיף. כן, אוקיי. בלי הפתעות, עד שבת חם, חם מתחמם. שבת ראשון חם, אבל קצת פחות. ראשון, פחות. כן, טוב. עכשיו שימו לב לסיפור הזה. תושבים בפלורידה נכנסו השבוע לסגר כללי, קונספט שהם סך הכל מכירים, לא רע, כולנו. אבל הפעם לא הקורונה במוקד הזה, לא. On giant African land snails, which can lead to outbreaks of meningitis, have been found in central Florida. The giant African land snail. These are bad news, Russell. כן, bad news. חדשות רעות. החילזון האפריקני הענקי הזה, מין פולש עם פוטנציאל ארץ מרשים מאוד את השטיות, התגלה במחוז במערב פלורידה, בהתחלה באזור מצומצם, ואז משרד החקלאות המקומי חשב שהוא יצליח לטפל בו ולגמור עניין, אבל בהמשך הוא התגלה בכל המחוז. מצד אחד הוא מתאפיין בתיאבון שלא יבייש את חזירי הבר בחיפה, והוא אוכל הכל, מצמחייה ועד בטון, טיח וצבע. מצד שני, אין לו טרופים בכלל בצפון אמריקה, והוא מתרבה בקצב משוגע. וכל זה עדיין לא הסיבה לסגר, אלא שהוא מסוכן מאוד מאוד גם לבני אדם, ויכול לגרום למחלות כמו דלקת קרום המוח. אז מה בעצם הוא עושה בפלורידה? זו לא הפעם הראשונה שהוא מגיע לביקור, כך שאפשר לנחש. This was first introduced into Florida in the late 60s and early 70s by, guess what, somebody releasing a pet. How often does that happen around here with our invasive species? So they spent about $1 million back then getting rid of these. Then back in 2011, they were reintroduced and that cost $24 million to get rid of them. וואו, 24 מיליון דולר ו-10 שנים, כמה זמן ייקח להיפטר מהם הפעם? או באמריקנית, כמה כסף? אנחנו מבטיחים לעדכן, כן. סיימנו את חלקנו ביום שלכם. את התוכניות המלאות שלנו אפשר לראות מההתחלה ביוטיוב. מערכת כאן חדשות מעדכנת בכל ערוצי הדיגיטל שלה. 24 שעות ביממה. ניפגש כאן גם מחר בסביבות השעה 11. עכשיו פרק בסדרה הגשר. לילה טוב ושקט.